החופש הגדול, כתבה ריקי זקן. חופש קופצני, דופק על חלוני, חופש צבעוני. חופש בחוץ, חופש בא לרוץ. לשיר עם השמש, לצעוד על חול זהוב, לאסוף צדפים לרוב. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל. חופש גדול שמח, על כל גל קולח, דואה מעל סירות, בלי ספרים ומחברות. רק אותיות כתובות על חול, וגל גדול, מגיע למחוק הכל, רק לספור עד 10 ולצלול. ועם הראש בתוך המים, לספור בלב עד 22 ולקפוץ גבוה לשמיים. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל. חכם בשמש, כתבה ריקי זקן. קיץ והים שמח, ואני חכם בשמש, קרם הגנה מורח. השמש חמה, נעימה. והים קורא, בוא להתרענן עם דגים, להצטנן. ואני חכם בשמש, כובע מצחייה חובש, וקופץ למים כמו גולש. גל בגל מתנגש, גל בגל נשבר, ואני חכם בשמש, אני נזהר. לא נסחף לגלים רחוקים, למרות שהייתי רוצה להיסחף עד הקצה.
אני חכם, נשאר קרוב, נותן לגלים לסחוף אותי לחוף. קיץ והים שמח, אני חכם בשמש, שוב מתמרח. השמש חזקה והחום עולה. שום קרן שמש לגופי לא תתפתל, אני חכם, יושב בצל, שותה מים ופרי אוכל. וחוזר אל הגלים, אני חכם בשמש, שומר על הכללים. בדמיון הכל שקוף, כתבה ריקי זקן. בואו נהפוך את העצב לשמחה, נתחיל בראש עם מחשבה טובה, אולי על קיץ עם גלידה, נתחיל בראש את המסיבה. נחלום על השלום, והוא יגיע בבוא היום. בואו נחלום על השלום, נחלום שאנחנו חזקים, היכולים לצלוח כל דרך, נחלום שאנו בריאים, לא פחות ולא בערך. נחלום על ניצחון המחכה בסוף הדרך, נתחיל במחשבה בעלת ערך. נהפוך את העצב לשמחה, כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. נדמיין את מה שאי אפשר, את מה שכל אחד חושב שהוא לא יכול. לא רואים את כל היופי עם ראש טמון בחול. נדמיין את המחול עם אורות מעבבים באולם גדול. נהפוך את העצב לשמחה ונתחיל לרקוד. בואו נאמין שאפשר, נאמין שהעצב הוא דבר שנגמר. נתחיל בראש. נדמיין את המחול, לדמיין כל אחד יכול. בואו נדמיין שכבר ניצחנו
בגדול. כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. ציפור בחופש גדול, כתבה ריקי זקן. השמיים תכלת ואין עננים, מדי פעם עוברות ציפורים, שרות, שמחות וממשיכות. הלוואי ויכולתי להיות כזו ציפור, שנוסעת מן הקור, שרה ואפה, באה וממשיכה, מין ציפור כזו שמחה. במקורה תמיד ישיר, והיא אפה מכאן עם מזג האוויר, בעיניה לא סביר. השמיים תכלת ואין עננים, השמיים חלקים ונקיים, יש ציוצים באוויר והרוח חלשה ולפעמים דוממת, רק הציפור אף פעם לא נעצרת. הלוואי וגם אני יכולתי לעוף מצמרת אל צמרת, לטייל מעט על האדמה, לבדוק האם עודנה חמימה, להישאר עוד קצת, להכיר עוד חבר אחד, לשבת בין פרח ופרפר ולעוף משם עם קר. כמו ציפור בחופש גדול בקיץ. הלוואי ויבוא ענן ועוף איתו מכאן. אבל היום השמיים תכלת ואין עננים. אנו הדגים, כתבה ריקי זקן. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים עצובים ושמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. קופצים מעל לקו המים, רוצים לגעת בקצה השמיים, לקטוף כוכבים משם, להביא אותם לים. אנו דגים, קופצים לגובה, אנו דגים עם משקפיים וחובע, את השמש מגלים, מטיילים וצוללים. שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. בין פרחי המים, בין עצות עדינות, אנו כמו דגים בים של רגשות.
בין אלמוגים מחפשים אוצרות. ואם מוצאים, מחביאים מהדגים האחרים, הדגים שאומרים. כי בים יש גם קרישים שלא מרגישים. אנו כמו דגים על סכנה מדלגים, שוחים רחוק ממערבולת, רחוק מלקבל סחרחורת. אנו כמו דגים מתרגשים כאשר שערה נגמרת. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים, עצובים או שמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים.